פלפל בקטנה, ערכה קטנה וחכמה. מה יש לנו בתוך הערכה? בתוך הערכה יש לנו שלל אביזרים שיכולים להעיף כל פעילות שהיא בחלל סגור וגם בחלל פתוח לפעילות משמעותית, ערכית ומאתגרת. בואו נראה מה יש לנו בתוך הערכה. בערכה יש לנו קופסת כדורים הפעילויות שלה מופיעים בענף הכדורים בתוך פורטל התוכן. יש לנו קונוסים קטנים שמשמשים לסימון, משמשים לקליטה של כדורים ושל אביזרים. גם כן אפשר למצוא עליהם חומר בפורטל. יש לנו גומיית רוגטקה, יש לנו ערכת גומיות התנגדות שאנחנו מעבירים איתם חפצים ממקום למקום, חישוק בינוני, חישוקים קטנים שאפשר לראות את הפירוט שלהם בפורטל התוכן. יש לנו כאן שתי חיות מצפצפות, האחת שחוטה והאחת מבשוטה, שמאפשרות לנו לקיים מעגל שיח בהשאלה במקום לדבר על הדברים באופן ישיר. יש לנו שלל כדורים קטנים למשימות קטנות, יש לנו חבל קבוצתי ויש לנו חבלים קטנים למשימות פלונטר, למשימות סימון, למשימות אזיקים. כאמור, כל האביזרים שיש כאן מופיעים בפורטל התוכן בצורה ברורה. אתם מוזמנים להיכנס ולבחור את האביזר. חשוב לציין שהאביזרים האלה מתאימים מאוד לחלל סגור, לישיבת מנהלים, לכיתה קטנה, לכיתה גדולה, לישיבת נוער, לפעילות נוער, לשאר דברים סגורים. פלפל עליכם! בקטנה, לפלפל.